לא אכפת לי, לא מעניין אותי. ואני אחדד יותר מזה, הרי בסופו של דבר, כל אדם מת בסוף. ולכן, כשמאיימים על הבן אדם שאומרים לו, אם תאכל בצורה לא נכונה, בסוף זה יפגע לך בבריאות ותמות. הדבר הזה הוא לא, בוא נגיד לדוגמה לגבי עישון, אם תעשן בסוף תמות, הדבר הזה הוא לא מספיק חזק, למה? כי האדם בכל מקרה בסוף ימות. בוא נגיד, אם אומרים לבן אדם, אם תאכל ככה וככה, בסוף תשמין ותראה לא טוב. גם הדבר הזה הוא לא כל כך חזק, כי בן אדם אומר, אוקיי, בסוף בכל מקרה אני אראה לא טוב. כי כשבן אדם מזקין, הוא בכל מקרה נראה פחות טוב, ובכל מקרה גם כמעט, וכי בשביל להיראות טוב, עכשיו אני אוותר על כל ההנאות שלי ביום יום. אצל בני אדם, הדבר החשוב ביותר, או אחד הדברים שנחשבים לחשובים ביותר, זה החיים עצמם. לחיות או ההישרדות זה אחד הדברים החשובים ביותר. עכשיו, אבל אף על פי כן, יש דבר שיותר חשוב מאשר לחיות, והוא ההנאה מהחיים. וכי בן אדם שלא נהנה מהחיים, אז מה, בשבילם בכלל הוא חי. ואיננו שכשבן אדם נמצא בהבנה הזאת, אז ממילא גם אז, שהמאיימים עליו אומרים לו, אם אתה תאכל ככה וככה, אז אתה תמות בגיל צעיר, אתה תהיה חולה, תקבל מחלות, תקרה לך ככה וככה. רק שבן אדם יודע שברגע שבן אדם מבחינתו הכי חשוב זה ליהנות, אז מה אכפת לו שהוא ימות בגיל צעיר? אז הוא אומר, אני אוכל, ואני אמות בגיל צעיר, מה זה מעניין אותי? ובעצם, אם אנחנו נתרכז, אנחנו נראה שיש פה בעצם קונפליקט בין רצונות. מצד אחד זה האדם כרגע רוצה לאכול, מצד שני יש עוד רצונות שהאדם לא היה מסרב לקבל אותם. זאת אומרת, גם האדם שרוצה לאכול, לא היה, לא אכפת לו באמת להישאר, לחיות יותר, או להיות גם בריא, או גם לראות טוב וכיוצא בזה. אלא שהרצון של הלאכול הוא רצון מיידי. זאת אומרת, כרגע האדם רוצה לאכול, כרגע אוכל, כרגע יתמלא לו הרצון. זאת אומרת, הרצון של הלאכול הוא רצון שמשלמים במזומן. השאר הרצונות של תהיה בריא, או תחיה יותר, או תראה יותר טוב, כל מיני כאלה, זה הכל בצ'קים דחויים, זה הכל ספקולציות עתידיות. ואני אחדד עוד יותר מזה, יש אנשים שגם אם יגידו לו, אם אתה אוכל את זה אתה תמות, גם אז הוא יאכל את זה, הוא יגיד, עדיף לי לאכול את זה וליהנות ולמות, מאשר לא לאכול את זה, ולסבול ולהמשיך לחיות. כי השאלה זה תמיד מה הכי חשוב לאדם. ובן אדם שחשוב לליהנות, אז זה לא באמת, אז גם אם הוא יהיה במחלה סופנית, הוא אומר, אוקיי, עדיף לי ליהנות מהחיים ולמות, מאשר לסבול ולחיות. ובעצם השאלה הנשאלת היא, זה כיצד אפשר לגרום לבן אדם כזה במקרה הקיצון, שאומר, אני לא מעניין אותי שום דבר, אני מעניין אותי רק ליהנות, איך אפשר לגרום גם לבן אדם, ואומר אני גם רוצה לנות כרגע, איך אפשר בעצם לגרום גם לו לכבוש את הרצון המיידי שלו ובכל זאת לא לאכול כרגע. ואם אני אחדד עוד יותר את הבעיה, ואם רק מי שמתבונן שישים לב שבעצם מה שאני עושה כרגע, אני בעצם מסביר קודם כל את הבעיה ומחדד את הבעיה ומקצין אותה, ואז ניתן את הפתרון שמתאים לה. כי כשנותנים פתרון לבעיה, אסור להדחיק את הבעיה. צריך לשים את הבעיה על השולחן, ורק אחרי שמבינים את הבעיה, רק אז אפשר לחפש לפתרון. ולפני שמנסים למצוא פתרון לבעיה, קודם כל צריך להפין את הבעיה. ואם נחדד את הבעיה עוד יותר, אז יש פה בעיה עוד יותר רצינית, והיא בעיית הדיכאון הכללי הלאומי. העניין הוא שמי שיסתכל על תוכו יראה שכל בני האדם בעולם כל הזמן נמצאים ברמה כלשהי של דיכאון. ומה זה בא לידי ביטוי? בכך שאדם כל הזמן רוצה שיהיה לו יותר טוב. האדם תמיד נמצא בדיכאון מהמצב הקיים שלו. תמיד האדם רוצה שיהיה לו יותר טוב. ולא רק זה, אלא גם מי שאומר, טוב, מספיק לי מה שיש לי, אבל הוא עדיין רוצה שלא יהיה לו פחות טוב. האדם תמיד מפחד שיהיה לו פחות טוב, ותמיד רוצה שיהיה לו יותר טוב. והדבר הזה הוא בעצם סוג של דיכאון, כי אף אחד אף פעם לא מאושר באמת, וכולם תמיד נמצאים באיזה רמה כלשהי של דיכאון. עכשיו, ברגע שהאדם אוכל, אז בעצם זה ממלא לו את הרצון שלו וזה סוג של נחמה, כי רוב האכילה היא בעצם אכילה רגשית. מי שמכיר קצת את הנושא יודע שהאדם אוכל כי האכילה גורמת לו לחוש אהבה, האכילה גורמת לו לחוש שמחה. עכשיו, ברגע שהאדם חי 70 שנה ורוב החיים שלו בדיכאון ויש לו פה איזה דבר שבא לו לאכול אותו, אז ההיגיון אומר, תאכל אותו, תהנה כמה שיותר. בכל מקרה בסוף אתה מת, בכל מקרה כרגע רע לך, יאללה, תאכל את הדבר הזה וזהו, ומה שיהיה. כמו שאומר המשפט החול, ושתוקים לך כי מחר נמות, בכל מקרה מחר נמות, אז לפחות תאכל ותשתה. ובעצם לקחתי, עכשיו חידדתי את הנושא עוד יותר, להסביר שהאדם אוכל גם כסוג של נחמה מהדיכאון הכללי שבו הוא שרוי. ובעצם השאלה נשאלתי, אוקיי, זה מה עושים עם בן אדם כזה שנמצא בדיכאון? ואני רק אחדד, העניין הוא שבעצם כרגע אני לוקח את המקרה הקיצון ביותר, את המקרה הקשה ביותר,
ומלביש למקרה זה פתרון. ואם אנחנו נדע את הפתרון למקרה הקיצוני ביותר, אז מלא אנחנו נבין כבר את הפתרון הכללי לשאר כל המקרים. והמקרה הקיצוני ביותר זה מקרה של אדם שנמצא בדיכאון, בן אדם שהוא חולה סופני, בן אדם שאומר בכל מקרה אני הולך למות, בכל מקרה אני נראה לו טוב או לא יודע מה, וכרגע יש לו הנאה. והוא אומר, אני כרגע רוצה לאכול. מה אל תבלבלו לי את המוח שאני אמות וזה, זה לא אכפת לי מזה. אני כרגע רוצה לאכול, רוצה ליהנות, רע לי בחיים, רוצה לאכול. השאלה היא, זה מה אומרים לבן אדם כזה? איך גורם לבן אדם כזה לא לאכול? ולשמור על התזונה הנכונה. ואם אנחנו נתבונן היטב, ובעצם אני אוסיף עוד דבר, שלשאלה הזאת אין תשובה לאף אחד מהתזונאים או מהיועצים, יועצי התזונה וכו' וכו'. אין לזה תשובה. כי אם היה לזה תשובה, אז כולם היו יורדים במשקל, אבל אין לזה תשובה. כי כל הטריקים וכל החוכמולוגיות וכל העניינים של כל השיטות שמנסים לגרום לבן אדם לא לרצות לאכול או להתגבר על האכילה שלו או כל מיני סיפורים כאלה ואחרים, בפועל זה לא עובד. כי בן אדם אומר, מה אתם מבלבלים את המוח? כרגע בא לי לאכול, אני רוצה לאכול. זה גורם לי להנאה, זה גורם לי לאושר עילאי, אני מרגיש חופש. יש פה עוד עניין, ברגע שהאדם מגביל את עצמו, הוא בעצם מרגיש ששמו לו אזיקים על הידיים. עכשיו, מי רוצה שישימו לו אזיקים על הידיים? אף אחד. ברגע שבן אדם רואה מולו עוגה, ואומרים לו, טוב, אם לא תאכל את העוגה, אז תראה יותר טוב. זה בעצם כמו להגיד לבן אדם, תקשיב, בוא תיכנס לכלא ליום אחד וניתן לך כסף. הוא אומר, עזוב, לא רוצה את הכסף ולא רוצה להיכנס לכלא. ברגע שבן אדם מגביל את עצמו ולא יכול לאכול מה שבא לו, זה סוג של כלא, האדם חווה, סוג של שמים לו אזיקים על הידיים. ואיזה בר דעת ירצה להרגיש כבול? המשפט אומר שבן אדם מעדיף שיהיה לו קצת ולהיות שמח מאשר שיהיה לו הרבה ולא להיות שמח. ולכן בן אדם אומר, עזוב, אני מעדיף להרגיש שאני חופשי ושאני עושה מה שאני רוצה מאשר שאני לא ארגיש חופשי ואז יצא לי מזה אחר כך איזה דבר גדול שאין לי בו שום שהוא פחות עדיף לי, כי תחושת החופש היא עדיפה יותר מכל דבר אחר. והעניין הוא, בעצם השאלה היא, זה בן אדם שאומר, אני עכשיו רוצה לאכול, אני עכשיו רוצה להרגיש חופשי, אני עכשיו רוצה להרגיש טוב לי, מה אומרים לבן אדם כזה? עכשיו, אם אנחנו נתבונן על אנשים שכן עומדים במשקל, מה שאמרנו בהתחלה, בעצם אנחנו נראה שברגע שיש קונפליקט בין הרצונות, אז צריך שרצון אחד יתגבר על הרצון השני. וברגע שיש לבן אדם רצון עכשיו לאכול, והוא רוצה להרגיש חופש ורוצה ליהנות, אנחנו בעצם צריכים למצוא קונטרה, למצוא איזה רצון חזק נגדי שייתן איזון ושיתגבר על הרצון של האדם לאכול כרגע. ובעצם בוא נחדד פה את השאלה עוד יותר, העניין הוא, זה למה בכלל שיהיה לבן אדם אינטרס להתמודד עם קשיים? כי מה אומרים לבן אדם? אומרים לו, תקשיב, תתמודד עם קושי, תגלה את עצמך, תגלה את היכולת שלך להתמודד עם קשיים. ועוד כל מיני הסברים אחרים, הבן אדם אומר, רגע, למה לי בכלל להתמודד עם קשיים? מה יוצא לי מזה? מה התועלת בזה? אני עכשיו יכול לאכול, אני אוכל, אני אעשה מה שבא לי. מה אתם מבלבלים לי את המוח? תתמודד עם קשיים, תפתח את האישיות שלך, תגלה את היכולות שלך, זה לא מעניין אותי, אני רוצה לאכול, אני אוכל. מה העניין? ובעצם שורש השאלה היא, השורש של השאלה זה בעצם, למה בכלל שבן אדם ירצה להתמודד עם קשיים? זאת אומרת, כאשר יש לך כרגע קושי, ואתה יכול או לאכול או לא לאכול, למה שבכלל תרצה להתמודד עם קושי? הרי הדבר הקל ביותר זה לאכול, אז תוכל. למה בכלל שבן אדם אינסטינקטיבית או רציונלית יעשה משהו הפוך לאינסטינקט שלו? כי האינסטינקט של הבן אדם אומר, אתה רוצה, תעשה. הרי כל מה שאדם עושה כל יום זה את מה שהוא רוצה, אז למה שבן אדם יעשה אחרת מה שהוא רוצה? והתשובה בעצם זה שיש דבר גדול מאוד שבשבילו בעצם שווה לבן אדם להתגבר על הרצון שלו. והדבר הזה הוא האושר. כשבן אדם אומר, הרי מה בעצם הצגנו כאן בשאלה? הצגנו בן אדם שאומר, אני, כל מה שמעניין אותי זה ליהנות בחיים. אני כרגע רוצה לאכול, אני נהנה, לא אכפת לי מה שיהיה אחר כך, אני חי את הרגע, לא אכפת לי מה שיהיה, אני אמות, אני אמות, אני חולה, אני חולה, ראה מכוער, ראה מכוער, לא אכפת לי. אני כרגע רוצה לאכול, אני אוכל, אני רוצה ליהנות. מה אומרים לבן אדם כזה? והתשובה היא פשוטה, אומרים לו, אוקיי, אתה רוצה ליהנות? מושלם. קודם כל, טוב מאוד, תהנה. טוב מאוד שאתה רוצה ליהנות, אנחנו לא נגדך, אתה רוצה ליהנות, בהתחלה לגמרי תהנה. עכשיו אומרים לו, אתה רוצה ליהנות? עכשיו נלמד אותך איך ליהנות באמת. מה זאת אומרת איך ליהנות באמת? האדם ממוקד ברצון שלו ליהנות. עכשיו לוקחים את הרצון של האדם ליהנות,
ומתעלים אותו לכיוון של איך